קיבלתם 10. בואו נראה. סייע לשמע ירצון שנזכבל גם בתורה 10 ביד השם בא. החיים של האדם רצופים בניסיונות. כל מעלה החיים של האדם שמתברך הוריד את הנשמה לעולם הזה, העולם הזה נקרא עולם התיקון. כי באנו פה לתקן. לכן האדם צריך לדעת שהחיים מלאים בעליות וירידות, תהפוכות. והנה התורה הקדושה מראה לנו שמי שזכה לעמוד בניסיונות, לא רק שאת החיים שלו הציל, אלא בנה לו דרך כבושה לכל עם ישראל עד הזמן ביאת משיח צדקנו. גמרא אומרת, כל מה שאברהם אבינו עשה, כל מה שאבות הקדושים עשו ועמדו בניסיונות, זה דרך כבושה לרבים לכל עם ישראל. כי הכוח שמה שאברהם אבינו עמד בדברים, החדיר אותם לעם ישראל. אם יש היום אדם שיכול לעמוד בניסיון של בן לא עליכם, שצריך למסור אותו לדבר קשה ביותר, זה מכוח שאברהם אבינו. אם יש אדם שעובר, נע ונד תהיה בארץ מקום למקום, זה כוח של אברהם אבינו. כל ניסיון שאברהם, יצחק ויעקב עמדו בו, הם הורישו את זה לבנים. שגם אם אנחנו נצטרך לעבור דבר מסוים בחיים, יש לנו מאיפה לשאוב את הכוח. אם נסתכל בחז"ל הקדושים, אומר מורנו הרב, רבי יושע, השם ישמרו ויחייהו. שואל שאלה נפלאה. חז"ל הקדושים אומרים שאברהם אבינו עליו השלום עבר 10 ניסיונות, ועמד בכולם. והמדרש מונה את הניסיונות. אחד מהניסיונות שאנחנו מכירים זה ניסיון של אור כסדים. אברהם אבינו עליו השלום נקרא אברהם העברי. למה? כי אברהם אבינו עמד בעבר הנהר, וכל העולם עמד בעבר השני. אם יעמוד אדם פה, ניקח את הצדיק הגדול ביותר שיש, ויעמוד מול עולם שלם, אני לא יודע בדיוק מה המדידה שתהיה אדם אחד מול עולם, אבל בוא נאמר, יש לו את התורה, יש לו את השאלות והתשובות, שכל התורה הקדושה, הכל פרוס שם, הכל נמצא בפנים. יש שם בתי מדרש, מקומות לקחת תורה, לקחת עוצמה, ועם זה לצאת לחוץ על הקרב. אבל אברהם אבינו לפני קבלת התורה היה. עוד לא היה תורה בעולם בכלל. עוד לא היה את הציווי האלוקי. עוד לא היה מעמד הר סיני. עוד לא היה נעשה ונשמע. עוד לא היה כלום. בא בן אדם שאביו תרח, עובד עבודה זרה הגדול ביותר שיש בעולם דאז. אמא שלו אומר, הרי הקדוש, אפילו נידה לא שמרה, אמא של אברהם אבינו. אברהם אבינו היה בן הנידה. כך כתוב בהרי הקדוש. ולכן אברהם אבינו מסכן היה צריך 100 שנה עבודה לזכך את עצמו, והיה בגיל 100 גלגל עליו הקדוש ברוך הוא את יצחק אבינו שיצא מזרעו. ואמר לו, ביצחק יקרא לך זרע. למה אתה מענה אותו 100 שנה? הרי הוא צדיק כזה גדול. הוא עומד לימין השם, לימין של התורה הקדושה. הוא מסר את חייו כל אורך הדרך. תן לו ילד אחרי 20 שנה, 10 שנים. גיל 30-40. למה עד גיל 100 להמתין? אומר הארי, כי היה צריך לזכך את כל הדמים העכורים שהיה בו, מחמת שהוא בא בזמן נידה. הוא לא בא בתארה. אבא שלו מי היה? גדול הדור. גדול הדור בעבודה זרה אבא שלו היה. לא היה מקום בעולם שלא היה תו תקן ליין של עבודה זרה, שהיה מודפס המותג הפנים של אבא של אברהם, תרח. איך בן אדם כזה, בלי שום כלים, מול מלחמה, מול כל העולם, הרי כל העולם לא היו, תגיד, היום יש חילונים ברחוב. זה היה עובדי עבודה זרה, זה לא חילונים. זה אנשים שמראים לך בעין, איך הוא עובד את השמש ואת הירח, והוא משיג דברים, אתה רואה את זה בעין. זה אנשים שיש להם בן אדם חולה בבית, כך כותב הרמב״ם בפירוש למשניות. והם מגיעים לבתי עבודה זרה של נמרוד, נמרוד מצווה להקריב קורבן ביום רביעי או חמישי, ואותו אבא שעומד למות, חי. אותו אישה שלא ראתה ילדים 30 שנה, מקבלת. אותו בן אדם שלא פרנסה 40 שנה, עולה על גל. כל העולם עבד את זה. יבוא אדם, אין לו ייחוס, אין בו תורה, השם עוד לא התגלה אליו. מתי השם התגלה אליו? בסוף ימיו. עומד מול עולם שלם וצועק ואומר, חבר'ה, כולכם הולכים בדרך של חושך. בדרך ההפוכה, זה לא הפואנטה של העולם. יש מדריך לעולם, יש בורא, יש תורה, יש דרכים, יש עולם הזה, יש עולם הבא, על מה אתה מדבר, רבן? היום בן אדם בחוץ שיצעק הרבה על התורה ירצו להשפז אותו. עם כל הראיות של התורה שיש לו.
אברהם זה עוצמה שאי אפשר לאדם להבין אותה, וזה ראייה גדולה לנו, להתחזק בכל מצב ולהבין, שלא תחשוב בכל משעול החיים, בכל ניסיון שאת או את עוברת, או אתה עובר, תדע, כל ניסיון שבא לך אתה יכול לקחת אותו. הכל תלוי ברצון של האדם הפנימי. לאברהם הייתה עוצמה גדולה, אומר רבנו בחיי, הייתה אבן מרגלית תלויה על צווארו, שכל מי שרואה אותה נרפא. שואלים מפרשים, איזה אבן זאת? אני אקנה אותה מחר. נעשה התרמה ביחד. רוני יעזור לנו עם החסידים התל אביבים. נביא אותה כמה עולה, מיליון. שווה, תשמע. אם אני תולה אותה וכל מי שמסתכל נרפא, אין דברים כאלה. אומר רבנו בחיי, האבן שהייתה תלויה על צווארו, זה הגרון של אברהם אבינו. קולו של אברהם אבינו, שהיה נשמע מקצה עולם ועד סופו, שכל מי שהיה שומע דרשה או דיבור, מהצדיק הזה אני מס על המקום. כשאברהם אבינו קראו לו, הביאו אותו נקרא לזה, לא יודע אם זה היה בכוח או לא, אצל נמרוד בכל אנשי דורו, ונמרוד ישב איתו בקתדרה של זהב, שמסביב כל חכמי העולם והפילוסופים, כל העובדי העבודה זרה של פעם, ויושב בן אדם, עומד באיזה מקום כמו דוכן נאשמים, מול אלפים של אנשים, ונמרוד אוחס בכל הכוח, ושואלים את אברהם אבינו שאלות במשך חודש ימים, התקפות מכל הכיוונים, ואברהם משיב לכל אחד ואחד תשובות, שאחרי התשובות האלו אתה לא יכול להתפלפל איתו בכלל. עוצמה שאין לה התחלה ואין לה סוף. עכשיו נבין עוד דבר, בפרשה הקודמת, בנוח, נוח היה צדיק ותמים בדורותיו, ואת האלוהים התהלך נוח. נוח ניצל ואנשי ביתו. כל העולם נחרב, שמוריד מבול, וימח את כל היקום, הפך אותם שלולית. היו פוגמים בברית, פוגמים קשים ביותר, וגזלנים לא מהעולם הזה. כמה שנוח עמד מולם ודיבר, לא קיבלו ממנו חצי דיבור. אמרו לו נוח, תהיה נוח לחברה, הכל בסדר. תקדם, אנחנו נתקדם, הכל יהיה טוב. נוח זה שהכתוב אומר עליו צדיק תמים. רש"י הקדוש אומר עליו, נוח אף הוא היה מקטני המנה. מאמין ואינו מאמין. עד שבאו מי המבול, הודחפו לטבע. איך רש"י יכול לכתוב על נוח? שהכתוב מעיד עליו, שהיה צדיק יסוד עולם, שהוא היה מקטני המנה. הוא היה מאמין ולא מאמין. היה צריך לבוא המים של המבול כדי לדחוף אותו לתוך הטבע. אבל הכתוב מעיד עליו שצדיק היה. וכולם נקראים בני נוח, כי את הדור של האדם הראשון השם מחק. אז אני לא מבין מה הוא היה. הוא היה צדיק או לא היה צדיק? מה נוח היה? מה ההגדרה של נוח? בשביל להבין את הדברים בקוצר, שיהיה לנו משהו בראש, שנבין איך הדברים באמת קורים, שנבין באמת איפה אנחנו צריכים להתחזק. אומר אחד הצדיקים, הסבנו ורדוק, אומר נוח היה, רש"י אומר, מאמין ואינו מאמין. מה זה מאמין ואינו מאמין? האמונה מחולקת לשניים. אמונה בשם, ביכולות של השם, ואמונה בעצמך. אם האדם חסר לו באמונה בעצמו, ויש לו אמונה בשם, או להפך, יש לו אמונה בעצמו, אבל הוא חסר באמונה בשם, זה לא אמונה שלמה. זה לא יביא אותך לתכלית הנרצה. צריך שאדם יהיה לו שני אמונות בחיים, אחד בעצמו, או מה נסביר מה זה, ואחד בקדוש ברוך הוא. נוח היה מאמין, אבל גם אינו מאמין. הוא היה מאמין בעצמו, בפעולות שלו, במצוות שלו, במסירות נפש, בכל הדברים שעשה. האמין בזה. לכן הכתוב מה אומר על נוח צדיק. הוא באמת היה צדיק. הוא הניח תפילין, הוא למד תורה כל היום, הוא התפלל את כל התפילות. הוא עמד מול השם, עשה תשובה, עשה כל הדברים שצריך. בצד הזה של האמונה הייתה לו אמונה חזקה ביותר. אבל מצד שני, להאמין במי שאמר והיה העולם, הוא האמין, אבל לא לפי המדרגה שצריך. ואילו אברהם אבינו, היה מאמין בשני צדדים. הוא היה מאמין בעצמו ולכן קם ועשה את כל הפעולות שצריך. אבל גם מצד שני, כל פעם שהיה נתקע בעניין של צרה, הכי קשה שיש, הוא הרים ראש לשמיים ואמר, השם, אני עומד במקום פלוני אלמוני, אני רוצה את הישועה על מיד. ולא רק סתם ישועה, על הצד הכי טוב שיכול להיות. אומר רבליהו דסלר, אברהם אבינו, בנשמה שלו 100%, הוא עבד את הבורא 180%. נוח בנשמה 100%, עבד 80%. זה ההבדלת בין נוח לאברהם.
מכוח מה אברהם הפיץ יהדות ותורה, ועמד מול כל העולם כולו, ושכנע וגייר מיליונים אנשים בתשובה, כי היה לו שני אמונות בשלמות. הוא עבד עם הכוחות שלו בכל הכוח, אבל גם הוא האמין שאין דבר בעולם שאי אפשר לצלוח אותו. אין תאווה בעולם שאדם לא יכול להוריד אותה. אין ניסיון בעולם שאדם לא יכול לעמוד בו. אין דבר כזה אדם שאומר, תשמע, אני לא יכול ללמוד תורה. אין לו קיים דבר כזה במסגרת. עם השם ציווה, ודאי אני יכול. אבל האדם הזה הוא מוגבל, הוא כך, הוא מבוגע, הוא גוסס, הוא על ערס דווי. אם התורה אמרה שגם אדם שמותר על ערס דווי לא עליכם, גוסס, מחויב בתלמוד תורה בבוקר ובערב, ודאי אני יכול קיים. לכן אברהם זכה לדברים עצומים. והוא נקרא אבי האומה הישראלית, ולא נוח. לכן על אברהם אבינו אנחנו אומרים, זרע אברהם אהובי. לכן התורה משבחת אברהם מכל הכיוונים. נוח היה צדיק, ודאי. אבל כשעמד מול מצבים, מול דברים, הוא לא האמין מספיק בכוח העליון שיכול להושיע אותו. יש אדם אומר לך, תשמע, אני עכשיו לא עליכם, אותו אדם נמצא בכלא. 10 אנשים צריכים להיות שפוטים לרצח, בסדר? שמו אותם באותו מקום. הם כבר חודשיים במעצר. יום רביעי זה המשפט של כל העשירייה. כל 10 מושם אותו רצח. יש עליהם 100 עדים. המציאות שכולם יקבלו במינימום 25 בפנים. קם אחד ואומר, תשמע, אני יוצא מזה. כולם מבינים שצריך להסתכלו אצל פסיכיאטר. איזה עצמי, אני מדבר בך. אתה מסובך בדיוק כמון. לא יש אמונה פנימית חזקה, לא בעצמו. כי בנקודה כזאת יודע שאין לו את הכוחות. הוא מאמין באמונה שלמה, בבוראו, שהבורא יעשה מה שצריך לעשות, ויסובב את העולם, לא אכפת לי מאיזה נסיבות, והוא יצא מזה. והנה מגיע המשפט, ועומדים העשירייה, וכל אחד מקבל את מה צריך לקבל, ומגיע אותו מספר 8 או 9, ועומד, ואומר את הדברים, והנה הבית משפט אומר שהוא צריך לדון שוב פעם בתיק של מספר 8. הם מבדילים אותו, מניחים אותו במקום אחר, כל התשעייה יוצאים ל-25 שנים, והוא, יש איתו כמה נידונים. עוברים כמה חודשים, מוצאים שהוא חף מפשע. הוא יוצא החוצה, כל העולם מדבר, הקרובים, בוא נה, איך עשית את זה? זה כשיש לבן אדם אמונה בבורא, שהבורא יתברך הוא בלתי מוגבל. הבורא יתברך זה כל הכוחות מסורים בידו. כל מחשבות בני האדם, לא משנה מי אלו, גויים, יהודים, חיזבאללה, שרוצים לפגע בעם ישראל, גם הם מסורים ביד הבורא. כשאדם נקשר במחשבה לאמונה מהסוג הזה, הוא רואה ניסים ופלאות כל אורך הדרך, וזה היה אברהם אבינו. אומר הרמב״ם, זה אברהם, כשהיה עוד ילד קטן, בלי תורה, אין רב מדריך, אבא תרח, התבונן בבריאה בעומק של הדברים. אמר, חביבי, יש פה מישהו מסבב. אין דבר כזה פתאום קיץ חורף, סתיו אביב. מה זה חושך ולילה, רבנו? בבוקר אמר השמש, היא האלוקים, בלילה בא הירח, החליף אותו. אמר, אין דבר כזה שאלוקים מתחלף. יש מישהו פה מנהיג את כל הבריאה, אני חייב להכיר אותו. כשהכיר אברהם אבינו את הבורא, מכוח מחשבה והתבוננות, לא מכוח גילוי שדיבר איתו האלוקים, דבר עצום. האמונה שלו נקשרה בבורא בכזה מעיין חזק, אומר רבנו בחיי שהכליות של אברהם אבינו היו יועצות לו, תורה, עבודת השם, עצה, דרך, מכל מציאות איך לצאת. עוד לא היה גילוי. עוד לא דיברו איתך, גבר. אני מדבר איתם פה מחומש. אני יש לי ראיות לדברים, פתח הספרים. זה לא היה לו כלום. הוא היה מעיין נובע של אמונה ורצונות וכיסופים לעשות רצון האלוקים בלי לדעת. אומר אור החיים, ראיות מביא מהכתובים. אברהם אבינו מצוות דרבנן קיים. איזה דרבנן, גבר? בתרי"ג מצוות דאורייתא עוד לא היה בכלל. אומר לך אור החיים, את התרי"ג ודאי קיים 613 מצוות מן התורה. אני מדבר איתך על הדרבנן, אלפים אלפים של הלכות, שעוד לא נכתבו על ספר, הוא קיים את הכל. עירוב תבשילין, צבא דרבנן, קיים אותה. ניקוח מה? הנביאה של אברהם אבינו, הפנימית שלו, הכליות היו זורקים לו את כל הדרך. הקדוש ברוך הוא בשפה שלכם משוגע על אברהם אבינו. זה הפשט. אין לך דבר יותר גדול מאברהם. למה? כי הדבקות של אברהם בבורא, האמונה המוחלטת 100%. מאמין בעצמו, ומאמין בבורא. איך מאמין 100? נוח,
מאמין, אבל גם לא מאמין. מאמין בעצמו, אבל לא יודע בעולם יוציא אותי מאלף בית ג'. אני לא יודע שאם אני אתפלל, אז מה באמת, יש מצוות שאם אני אתפלל, אני אציל את כל בני דורי? כולם רשעים, השם אמר לבני טבע הם נמחים. הוא לא האמין בזה. אומר מורנו רבי משה הצדיק, שבוע שעבר באחד ההודעות, נוח לא האמין בכוח התפילה. האמין באופן כללי כמו שאתם מאמינים. כולכם פה מאמינים. אז למה אתם רווקים? עד גיל 35-40. למה בתפילה אחת אתה לא מוריד זיווג? בוא נראה אותך, תפלל היום, תביא זיווג לעצמך. אתה יכול? יאללה, רב, אני... אתה לא מאמין, חלקית. אתה מאמין, חלקית. למה לכם פרנסה בשפע עצום? למה כל אחד לא בא לפה עם מרצדס? פוחדים מהעין הרע? אתם לא פוחדים מכלום. אין כסף, חיים. באים פה עם טוסטוסים. כלים של טוסטוסים. ואם בא איזה בעיין פה עם איזה כלי, הכל בלסים. כתוב מאחור. מה יש? האמונה רפויה אצלם. אצל אברהם אבינו, זה לא היה שאלה בכלל. כשהוא פנה לאלוקים בדבר, הוא פנה מוחלט. 100/100. אני מקבל את זה ודאי. אני צריך את זה לבת הבורא, אין לי פה שום שאלה. תראה, האלוקים שאני מכיר, הוא לא מוגבל. יש לו ים! גם אם הוא נותן לי מיליון דולר, זה לא מיליון דולר מבנק, שנחסר שם מ-100 מיליון, 99. הוא ממציא יש מאין. אתה יודע מה זה יש מאין? לא היה כלום בבריאה. מכלום הוא עשה אותך. מכלום הוא עשה את השמש. אתה יכול להסביר לי מה זה שמש? כדור אש של אבא, שאחראית על כל האשות של העולם. היום בשביל להדליק אש, אתה צריך עצים, נכון? נפט. מצאת, נדלק. איפה יש נתפסת? על העץ. נכון? השמש הזאת, מה יש מאחוריה? אין כלום. אז איך היא בוערת? תן לי הסבר. אין לך שום הסבר. אתה יכול לדבר עם המדענים, הם יגידו לך מילים ארוכות, שלא מבינים איזה כלום, ואז הם יגידו כמובן שזה... זה הלך הטבעי, זה עניין קונבציונלי, שזה הסתובב פשוט עם אנרגיה, וזה הלך באנרגיה, והפרוטונים, הניוטרונים, הניוטרונים אכלו את הפרוטונים, הטטריס קפץ, ועלה, ואז השמש נוצרה מהתאי גזים, הם יודעים מילים ארוכות. בלבלים את כולם, ואז הם עושים ככה, ואז כולם אומרים להם, חזק. הלכת הבית, מה הבנת? לא הבנת כלום. שילמת להרצאה לפרופסור, $200, כלום לא הבנת. זה המדענים. כי איך הם יבואו ויגידו, תשמע, אין הסבר. זה דבר אלוקי. אז מה יגידו להם? אתה כבר לא מדען, גבר. עד עכשיו היית מדען. כל זמן שהתאית את הציבור ובאת אותו למהלכים אחרים, הכל היה בסדר. אברהם אבינו התבונן בבריאה, ראה את הידיים של הקדוש ברוך הוא. מעשה אצבעותיך בכל הבריאה כולה. עם עוצמה כזאת, אפשר לגייר גם את פרעו. אפשר להביא את כולם לבורא העולם. אצל נוח זה לא היה. זה היה תחת הגבלה. היה מוגבל. מפה עד לשם. אתה דבר את דברי תורה, חיים בשיעור, אני יכול לשמוע אותך 40 דקות, 50, שעה אחרי שעה, אני מתפוצץ, אני הולך. אני יכול לקבל עצמי תפילים, על שבת לא דיברנו. על תורה לא דיברנו. לנו יש הגבלות. אצל אברהם לא היה שום הגבלה. מההתחלה ועד הסוף. אצל נוח הייתה הגבלה. נוח היה מאמין ולא מאמין. ובני דורו מה היו? רשעים, נכון? מה הם היו בהגדרה, אתם יודעים? הם היו אינם מאמינים ומאמינים. בדיוק ההפך שלו. מה זה אינם מאמינים ומאמינים? שים לב, זה קצת דומה אלינו. בני דורו של נוח היו דומים לנו. מה זה אינם מאמינים? שים לב. בוא תקום אחר בוקר צדיק, נלך לעשות פה תפילה, פעמים פה צרוני, תפילה בנת, שמחה, השתבח שמו, קדיש, אמן ישמע, וואלה, לא יכול לקום, רבי חיים. תקום בבוקר. אחי, אני 20 שנה מנסה לקום בבוקר, שמה. אני כל יום מגיע לעבודה באיחור. אין מצב. אחי, קבל עצמך, אתה יודע, שמור את הברית, דברים שצריך. אולך, לא יכול, אני חיים אישה 3 שנים כבר. באמת, רבי חיים, דבר אחר, אתה רוצה 1,000 שקל כך? זה אני לא יכול. בוא שעה תורה. איפה הלוואי, רבי חיים, שעה תורה, על מה אתה מדבר? שעה תורה. מן להרב, אולך, תברך אותי. שיהיה לי שעה תורה. זה אינם מאמינים. אתם לא מאמינים בעצמכם. את לא מאמינה בעצמך שאת יכולה באמת ללכת בצניעות כמו שהשם ציווה. חוסר אמונה. זה מצד אחד. מצד שני מאמינים במה? כשהם היו רואים שבא להם נכס חדש בנדלן, והם עשו עסקה, מה הם אומרים? ברכת אללה. תודה רבה להשם. זה ודאי השם נתן. כשהוא עבר בדרך והשוטר עצר אותו ואחרי זה אמר לו, תבליך הגורה, ואומר לך, סע! בתוך האוטו אמר, יאללה, בבא סאלי, אבי שמעון בר יוחאי. הוא מאמין כשהוא רואה את הגילוי של הנס.
אבל אני לקום לעשות דברים, שחרר אותי, גבר. תביא אותי להרצאה, תשמע סיפורים יפים, דברים נפלאים, שאלות ותשובות, קצת בדיחות בסוף, תלך את הבית, הכיפה תישאר אותו כיפה, ג'ינס אותו ג'ינס, התספורת אותה תספורת, התפילין מדי פעם בארון, מדי פעם על היד, גם הארון שלי חייב בתפילין, הכל בסדר. תשתנה! לא מאמין שאני יכול להשתנות. יש בורא עולם? יש! שים לב, הם לא אמרו אין בורא עולם. הבני דורו של נוח, הם היו כמונו, בטח יש בורא עולם. ודאי, יש עכשיו ספר תורה, כולם רצים נשקים את הספר תורה. למה לא? רוצים לנסוע לאומן? יאללה בוא ניסע, זה כיף, שמחה, אתה יודע, נוסעים וזה קצת וודקה, קצת ויסקי, קצת פה, קצת שם, צועקים אמן ישמע, כזה נסיעתי כזה. בוא נלך. אבל תגיד לי, באומן, בראש שנה שם, עכשיו קבל קבלות. מהשנה החדשה, נתחיל ללמוד כל יום שעה תורה, נתחיל לקום בנץ, נשמה, נשמה, וואו, וואו. איזי, איזי, מה איזי, איזי? אתה כבר בן 40. אתה שיער לבן, כולך צבוע בחינות. שתחרר, מה יש לך? מתי תקבל קבלה? מתי תשתנה? אל תלחיץ. הרב הזה מלחיץ. אז איזה רב אתה רוצה? שיצחק איתך, אבל בסוף הרב הזה יצחק איתך, יביא אותך לגיהנום, אחי, כי הוא הוציא אותך, והוא יאמין אותך בדין לכל, גבר. יכניס לך שיפוט בראש, זה הרגשה לא נעימה, אני אומר לך בדוק. דיברתי עם אנשים שאכלו שיפוט. זה בעסה. גם מסתובב שם על האונליין של השוארמות, זה על הפנים, אני אומר לך בדוק. איך יהיה, מה יהיה? רבי חיים, איזה הגזמה, נו, מה, כולם היו בגיהנום. עזוב, אני שתי חיוכים למעלה בשמיים. אני עולה למעלה, בא לקדוש ברוך הוא, כפרה עליך, חושב כשבו חבר שלו, כפרה עליך השם, מה שלומך, איך אתה מרגיש? זה אני, משה, מלמטה, מתל אביב. למה לא עשית כך וכך? אתה יודע, היה קשה, נו, מצב קשה. בוא נעביר אותה. למה לא שמרת העיניים? אני אדמור, בוא נעביר אותה. בא עם שבת, פעם שמרתי, פעם לא. אתה יודע, הקדוש ברוך הוא אמרו לי שאתה צדיק, נו, קף זכות, יאללה. מה? הכניס אותי, גנד. השם יזרום איתך. הוא יאמר, משה מתל אביב, גן עדן. הוא יקרא למלאכים האמונים, אתה תראה מלאכים שחורים, מלאכי חבלה מפחידים. אתה אומר, בוא נמה הולך פה. יגידו לך מלאכים בחיוך. בוא, גן עדן, גבר. יקחו אותך ישירות אחרי לאן צריך, וישימו אותך איפה שצריך, על השיפוט הנכון. תגיד, מה זה? יגידו לך, זה גן עדן, אחי. בדרך שאדם הולך בו לכין אותו, באותו מידה שאנחנו מודדים, ימדדו לנו. אברהם אבינו היה בו כוח אחר. הוא יכל לשנות את המהות של הבן אדם, להפוך אותך, את המהות שלך. תת לך את האמונה ואת הכוח, את האור בעיניים, להבין. אתה יכול להיות צדיק, כמו שומע הרמב״ם, כמשה רבנו בדורו. מה אתה מזלזל בעצמך? תרצה, תצעד, תראה מה שהם יעשה איתך. נוח לא יכל לעשות את זה. נוח היה צדיק לעצמו, ודאי, אף אחד לא אומר חס שלום. אומר מורנו הרב, לא היה לו כוח לעמוד בתפילה ולומר, השם, בזכות התפילה שאני מתפעל, תציל את בני הדור. הוא לא האמין בזה. לכן הוא לא עשה את זה. אברהם אבינו, כשבא לו הקדוש ברוך הוא, אמר לו, סדום ועמורה, כך וכך, מה אמר אברהם? מה סדום ועמורה? ואם יש 50 צדיקים, תראו נדבר עם השם. ואם יש 50, מה 50? אני מדבר איתך 350 אלף איש, כולם רחמנא ליצלן. דוקרים, אונסים, עושים הכל. בעולם, אם יש 50, מסתדרנו? הוא בא בכוח. אמר לו, השם, מסתדרנו, סע. חוזר. בעולם אין, על הפנים. יש 45? סע, נו. 40, יש עסקה? סע! וואלה, גם 40. יש 30. מה אתה אומר? איתך, סע קדימה. בודק, כן, חוזר. 20 יש. גם על 20 לא אחריב בעד ה-10. וואלה, כ-20, על 400 אלף, זה לא מתחיל אפילו. אני זורם איתך. תביא לי 20, לך. תביא 20 תל אביב, מתפללים. שומרים את הברית ועושים שעה תורה. מספיק לי, לך תביא אותם. וואלה אין. ואם יש 10, על 10 לא אחריב בעבור 10, מי ידבר איתך ככה? אומר מורנו הרב הצדיק, למה נוח לא עשה את זה? לנוח היה חסר את הפיוז הזה. בני דורו היו דומים לנו. לא מאמינים, הפשט בעצמנו. היא לא תשתנה לעולם. היא תבוא להרצאות, אבל היא לעצמה אותו דבר. היא הייתה בדרך של מדונה והיא ממשיכה באותו דרך. אבל שומעים עוד דברים. למה לא נהנים? מה עם השינוי? אני לא יכולה לעשות. אם השם יברא אותי מחדש, אני אכנס למצב של שינוי. מצד שני, אם רואה נס, והיא אומרת, סעודת תודה. עוד נס, קחו תרומה. עוד נס, בוא ניסה לכותל. עוד נס, אין אתה רוצה רבי שמעון? בוא רבי שמעון, יהיה כיף. יש שיעור תורה עם רוני? בוא נלך. יש דברים טובים בפייסבוק? זורם עם דברי תורה. מה איתך אתה? אני לא מאמין.
אז איך אתה שומע? לא, אני מאמין בשם, אבל בעצמי לא. זה בני דורו של נוח. מה השם עשה איתם בסוף, צדיקים? מה עשה איתם? הפך אותם לשלולית. קורנפלקס אפילו לא אכלו אותם, לא נשקלו. אבל אברהם אבינו היה מאמין משני בחינות. היה מאמין בעצמו, הוא מאמין במלך. למה האדם תקוע בנקודה הזאת, צדיקים, שלא מאמין ומאמין? מה התקיעה? מאיפה זה בא? אם סינדלו אוטו, יש סיבה לסינדול. הוא מתקשר לעירייה של תל אביב, ואז אומר לו, מה, חני, אתה לא יודע מה, פעה, אתה רוצה את האוטו? בוא תביא פה 1,500 שקל. נוריד את הסנדל. הוא מבין, יש סיבות. אין דבר כזה שאין סיבה. מה הסיבה, אחים יקרים? מה הסיבות? אתן לכם דוגמה. לוט. הוא אומר, נראה בפרשיות קדימה, הם לוט, מהלכים. לוט, אברהם קירב אותו. הוא היה רשע גדול, אברהם כאב לו עליו, אמר לו, בוא, צליק, בוא תהיה איתי, בוא תנהג לי באוטו. קצת שמע דברי תורה, בוא איתי שיעורי תורה, בוא איתי, אתה תתחדש, תתעורר, אתה תתחבר לשם. באמת, לוט זכה. קרבה לאברהם אבינו, מי יכול להבין דבר כזה? אור, לא מהעולם הזה. שמחה, ברכה, ישועה. אבל, כשאברהם עוזב את היד ולוט חוזר הבית, ישר הוא לוחץ על האינסטגרם, נכנס לאינסטנט פודינג, ומשם הוא זורם לתוך הדברים שלא צריך לזרום. עכשיו, אברהם הוא הצדיק, הוא יודע. הוא לא מעיר לו, אתה יודע, כמו מורנו רבי ישעיהו הצדיק, הוא רוצה לקרב אותך, הוא להגיד לך כל העבירות שעשית, אפילו שהוא רואה את הכל על הפרצוף. אתה הצדיק, הכל עם, הוא רוצה להביא אותך לשם. לא בא עליך. רוצה להביא אותך. כך היה אברהם. עין טובה. טוב, אבל כמה רבנו? שנה, שנתיים, שלוש, לוט לא משתנה. מה עשה בסוף אברהם אבינו ללוט? אמר לו, תשמע, גבר, אני ואתה לא הולך. אם הימין, השמאל להביא, אם השמאל להימין, תשמע, בוא ניפרד, ייפרד נע מעלי, כל אחד תפוס את הכיוון. לוט אומר, סבבה, בכיף. אני כבר נהייתי מיליונר מהכוח של הצדיק, ברוך השם, מכירים אותי מהכוח של הצדיק. יש לי כבר מה שנקרא את הפריבילגיות איפה שאני צריך. לקח לי כבר את המותג של הצדיק אצלי, אני מסודר, אתה מבין? עכשיו הרב אומר, נשתחרר ממנו, זה בדיוק הזמן והעת, עכשיו אני עולה בבינגו, מגרד שתי וינורים, ואני עולה לשמיים למעלה, נכנס לבורסה של הלאומים, כמה אימורים, כמה ימים, עולה למעלה. לוט באותו יום עזב את אברהם, חתך לאן? לסדום. ישירות, זה המקום שלו הרי. זה המהות. ולא רק שחתך לסדום, שמו אותו גם שופט בסדום. אחת לאחת. הקדוש ברוך הוא כועס על סדום ועמורה? כן, אנחנו מכירים את הסיפור. השם ידבר בסדום, הוריד אבני אל גביש מהשמיים, אש גופרית מחריב את סדום. לוט, יש לו קשר רחוק עם אברהם. אברהם כואב לו. מה עושה אברהם? אומר למלאך, תשמע, תציל לי את לוט, בסדר? המלאכים מגיעים לבית של לוט. לוט נמצא בסדום ועמורה. חוקי סדום אומרים, אסור להכניס אורחים. מי שמכניס אורחים שוחטים אותו. לוט פותח את הדרך, רואה מולו שתי אנשים. זה המלאכים. מה אומר להם? בואו תיכנסו, תאכלו הכל. אומר רש"י הקדוש, היה לו מצווה של הכנסת אורחים בלב, היה לו. ממי הוא קיבל אותה? ואברהם אבינו. הוא מכניס אותם. אחרי כמה דקות, באים אנשים שסדום נסובו על הבית. דפיקות, איומים, בלגן. תח! מה אתם רוצים? פותח להם את השרשרת. תביא את האורחים, אנחנו גומרים עליהם. מה פתאום? ויכוחים, עניינים? אדוני, פה סדום ועמורה, אין אורחים. תביא את האורחים, זה אנשים לא פשוטים, רוצחים. מה הוא אומר לוט? אני אתן לכם את שתי הבנות שלי. בסדר? אל תיגעו לי באורחים. מסירות נפש על הכנסת אורחים מפחידה. אומרת הגמרא בסוף מה היה? הקדוש ברוך הוא הציל את לוט על ידי הציווי של אברהם. שואלים מפרשים, למה לוט זכה להצלה? הוא ניצל, חבר'ה. סדום ועמורה לא נשאר כלום, עד היום לכו תראו מה יש שם. אתה יכול להצמיח משהו בסדום ועמורה עד היום. כל מה שזורעים שם לא גודל. סדום, ירידות של סדום, דרך לאילת, חבר'ה, ים המלח. יש שם משהו שיכול לצמוח? לא. למה? אומר רבי יהושע פינטו הצדיק, כל מקום שלא עשו בו חסד, לא יכול להצמיח כלום. לדורי דורות. המקום הזה היה אנטי חסד. יש שם את הים, ים המוות הוא נקרא, ים המלח. אין חיים בים המלח. פעם פתח את העיניים, לך תפתח, זה משהו חבר על הזמן. מי שראה ראיות הספירות רוצה תיקון לעיניים, ים המלח, שבע טביעות עם עיניים פתוחות, מוקטר, אני מבטיח לו. הוא לא רואה נשים יותר, אחי. הוא לא רואה כלום יותר. אין שם כלום, הכל מת. למה מת? כי שמה, לפני 5,000 שנה, לא עשו חסד לעולם. המקום הזה מקולל. יש בו ארור, עד היום. מקסימום אתה יכול להביא משם מלחיות על הכפק וצת מלח, זה הכל.
אין שום דבר שאתה יכול להצמיח משם. לוט ניצל. בזכות מה? אומרים חז"ל, לוט ניצל בזכות משהו, מצווה שהוא עשה. מה המצווה? כשאברהם אבינו היה בדרך למצרים ונכנס, ושאלו את לוט, תגיד, הבחורה שבאה עם אברהם, באמת זה אחותו או אשתו? לוט מה אמר? אחותו, מה יש לך? לוט הגן על אברהם, ואמר את המילים, אחותו היא. אם היו אומר שזאת אשתו, היו רוצחים את אברהם על המקום. שואלים רחזל הקדושים, למה בזכות החסד שלוט עשה לאורחים, הכנסת אורחים בהתאבדות, למה זה לא עמד לו? מה, זה לא מצווה גבר? מה מתרצים, המפרשים? זה לא חסד, זה חיקוי, זה שקר. משהו חיקוי לא נתפס בשמיים. כל מצווה שעשית אותה בפרצ'י גדול, וכל העולם ראו אותך, מחקו לך כפיים, המצווה אותן הערך. תרמת פה עכשיו לישיבה 100,000, דבר עצום, אבל ליד כולם. ראו את זה בכל המקומות. זה רץ בכל הסרטונים. תדע, 100,000 אלו בשמיים, תקבל עליהם שכר למעלה, בגן עדן. כמו 10 שקל. עשית מהלך אחר. נגמרה, אז לקחת את רוני בצלנו, לקח 5,000. אבל רוני בתנאי, שאף אחד לא ישנתתי. ה-5,000 האלו, צדקתו עומדת לעד. למה? זה צדקה אמיתית. אני לא רוצה עליה, לא כבוד, לא רוצה טובת הנאה, לא רוצה כלום. אני השם ציווה על צדקה, אני רוצה פה לעזור, אחי, כך. אל תגיד לרבי חיים, אל תגיד לאף אחד. זאת צדקה שעליה נאמר, תציל ממוות. גם אותך, בניך, בנותיך, כל אשר לך. זה עומד איתך, נצח. לא, תעשה מצווה גדולה, חסד אורחים. זה היה אחרת, אבל. כל דבר שהוא לא יוצא ממקום של אמת, של תוהר, אין לו כוח לעמוד עם הבן אדם. מצווה קטנה עשית כזאת, אבל של אמת. אמיתית. תאורה, נקייה. היא תלך איתך לכל אורך הדרך. תראה עשיו, תראה ראייה של עשיו. עשיו בא הבית, נכנס, לוקח אתכם לכמה מקומות, כדי שיהיה לכם התבוננות בדברים. עשיו בא הבית, רואה את אמא שלו בצער, רבקה. אמא, למה את בצער? לא, מה אני אגיד לך? איך אני לא אהיה בצער? כל הבחורות שתחתנת איתם, כולם מקטירות כתורת לעבודה זרה. זה המציאות, מה? אבא שלך בצער, ואני בצער. עשיו, הולך הבית, אומר, אני חייב לעשות תשובה. מחלט ארלי דוידסון פה למטה, מגיע לירקון שמו, נכנס. אוסף קוקו למעלה, אומר לרוני, מתי רבי חיים מגיע? כל הכבוד אני מקווה. יושב כאן רוני, מאכין לו 4 קפה, הוא נרגע, מעשן 2 סיגרים, שומע שיעור תורה, גמר, קחו אותי עכשיו לטבול במקווה. עשיו, אתה יודע, זה לא בא, זה בא להיכנס למקווה, עשיו, כולו שיער, עשיו. כל כולו, מי למעלה, הוא היה עושה קוקו. היה מתחיל מפה, מהאף, מושך את הקוקו. כולו היה שיערות הכבר. זה היה עשיו. רש"י הקדוש אומר, דומה לטלית צמר. כשנולד עשיו לעולם, אתם יודעים מה קרה, הרי עשיו ויעקב היו אחים. עשיו יצא ראשון. בא יצא, יצא כדור צמר, לא ידעו מה זה. זה קפץ. עכשיו לא ידעו מה זה, בן אדם, מה הולך פה? בא הרופא של אז, כדרר, 2 לשבת, שהוא, איי! יצא רק ראש. לאט לאט הוציאו בן אדם. זה אולי בבדיחה, אבל ככה חז"ל אומרים. כל כולו שיער, השם אצלנו. שעיר, ארצה שעיר שדה אדום. כולו שיער, כולו דינים, כולו רצח, כולו תאוות, כולו ניאוף. זה היה עשר. הוא שמע שאמא בצער, אני עושה תשובה. מה כתוב בפסוקים? ויקח את מחלת, בת ישמעאל על נשיו. הוא הלך להתחתן עם בחורה בשם מחלת. אומרים חז"ל הקדושים, לא קראו לה מחלת, קראו לה בוסמת. למה שינה את השם למחלת? תשמע, תשמע איזה יופי. אומרים חז"ל שנמחלו לו עוונותיו. אדם שנושא אישה, טובה, היא מוכרת לך על העוונות. בוסמת, למה שמה המקורי בוסמת? שמעשיה מבוסמים. אישה טובה. נו, עשה תשובה או לא עשה תשובה, חבר'ה? עשה, מה אתה רוצה? איבי, בחורה צדקת הבית. התחתן איתה, חז"ל אומרים. אז למה בפסוקים קדימה כתוב על עשיו שהשם שונא אותו? למה התורה הקדושה אומרת על עשיו דברים הכי קשים בעולם? אומר בורא עולם את יעקב אהבתי ואת עשיו שנאתי. למה? כי מה כתוב בפסוק? ויקח עשיו את מחלת על נשיו. מהקליפות, 4 קליפות שהיו לו בבית, אלו שכל היום משחקות באינטרנט, את אלו הוא לא פיטר. אלא הוא לקח אחת צדיקה על הבלגן. רצח פה 50 אנשים מתל אביב ובא לרב בסוף. הרב, כמה אתה צריך לישיבה? כמה, הרב דבר, עזוב, דבר הרב. כמה, זה סכום גדול, צדיק. הרב דבר. 500,000. 500,000 הרב, בערב זה אצלך. איזה צדיק. איזה חביב. הרג 4 אנשים שיקול דלת.
שתיים בבני ברק פצועים, אחד בחוץ לארץ, עד היום סגר אותו בכלוב חשמלי. איזה צדיק, איזה צדיק. נתן 500,000. זה עשיו! התחתן עם מחלת על נשיו. גבר, תשובה, זרוק את הזבל לפח. כל הארבע נשים לא טובות, תן להם גט. שחרר, כך אישה צדקת. רבי חיים רוצה ללמוד תורה, אין בעיה, תלמד. אבל אתה מסובך עם ההורים שלך. אתה לא מדבר עם אמא שלך כמה שנים. עם אבא שלך מצב לא טוב. יש לך גזל בחוץ. על הגזל אתה נותן צדקה? אל תן לי צדקה, לא צריך. לך תשלם את הגזל. מה? אני עושה מעשות. איזה מעשות? אתה חתיכת גנב, איזה מעשות? אתה חייב פה לאנשים בחוץ. זה 40,000 בצהל, 30,000 בצהל. פה להביא את המדם 80,000. אתה חייב לפלוני אלמוני. אנשים בצער עליך יום יום. מקללים אותך בבוקר, בוכים עליך. תביא להם את הכסף. בא אליך כל חודש, לישיבה כך 10,000. איזה 10,000? זה לא צדקה זה. אתה פטור מצדקה, גבר. לך תשלם את מה? את מה שאתה חייב אחורנית. אדם צריך לדעת, צדיקים. אדם שלא ניקה את העבר שלו, אין לו עתיד. יש טיפול שורש בשן. עשית פעם טיפול שורש? יהיה רצון שגם לא תעשה. אתה עשית? מי עשה? רוני? כולם פה צדיקים, אה? אתה עשית. מה עשה לך לפני כן לרופא? איזה קדיחות, איזה ניקיון, איזה כאבים, כמה זריקות? זה כאב או לא כאב? כאב מאוד. ורק בסוף, אתה אומר לו, דוקטור, חלס, גמרת לי על החיים, שחרר אותי, שים סתימה. מה הוא אומר לך? אני חייב נקות את מה? את השורש. הכל. אחרי שניקע את הכל, הוא עושה לך שם איזה מבנה, הבית של פיסטוק, מבנה, ועל זה הוא דחף מה שצריך, נכון או לא? עכשיו סבבה. אבל אם היה שם לו סתימה, בלי נקות את השורש, מה היה קורה? קרא לי את זה, השם ירחם ויציל ואיש... הרופא יראה ישועות. לפני. שני אחי. לפני איזה חודשיים, שלוש קרא לי את זה. השם יציל לנו את הקומצרה פעמיים. אמרתי עוד שמה, אני מרגיש כאבים חזקים. אמר לי, כן, יש לך פה סתימה, ניקיתי את הסתימה, וזה לא צריך להיות לשורש. אמרתי עוד שמה, אני אומר לך, אני מרגיש... משהו, אומר לי, לא, הכל נקי. אמרתי, ואני מרגיש כאב פנימי. אמר לי, הרב אלוש, הכל בסדר. אמרתי לו, טוב. מילא לי את זה בכל מיני עניינים, בדברים טובים. הלכתי הבית, עבר יום יומיים, נהיה לי יותר גרוע. שלוש, עוד יותר גרוע. הגיע שבת קודש, עברתי ייסורים שרק הקדוש ברוך הוא יודע. כמעט חיללתי שבת עם אמבולנס באותה שבת. מרוב כאבים. נפל עליי כאב משמונה בערב, אני ער, תחת שיעור תורה באשקלון, עם איזה 100 ומשהו איש, באמצע השיעור, הפסקתי את השיעור מהכאבים, עוצמת הכאב, הייתה כזאת חזקה, שתיתי חצי בקבוקה, לא עזר כלום. הלכתי הבית, שתיתי 4 כדורים, משככי כאבים לא עזר. אחרי זה עוד 4, עוד 2, 50 טיפות אופטלגין, לא עזר. 4:30 בבוקר התחלתי לבכות בסלון, בוכה, בוכה, מכאבים. אשתי אומרת, שמע, זה כבר פיקוח נפש, אמבולנס, שום דבר. לא מחל שבת. הלכתי, חזרתי כמו מטורף, 6:30 בבוקר, אני על 25 כדורים משככי כאבים. כלום! כמו פטישים, בום, בום. בסוף בכלל שאני הולך לבית חולים ברגל. הלכתי ברגל, אתה לא מבין מה שעשיתי, זה תיקון. איזה נשיקה נתן לי השם אותה שבת. הלכתי ברגל, ב-8 בבוקר, שאני ער מאתמול, תחשוב, כולי משככי כאבים. הגעתי ב-9 בבוקר למקום ליד בית חולים, במרחק 6 קילומטר מהבית שלי בית חולים. אחרי 4 קילומטר הגעתי לאיזה מקום, התפרקו לי הכדורים כנראה בגוף, כל מה שעשיתי, התעלפתי באיזה דשא. פדיחות של החיים, ליד איזה בית כנסת. אנשים יוצאים בגלל, סורים בן אדם על הרצפה, זהו. אחד מהתלמידים שלי מרים את הרגליים. אני לא יכול לדבר, זה הייתי כבר, זה לא הייתי בעולם. הוא אומר בבית כנסת, אני אזמין אמבולנס. אבל תראו, אני אסור למה, אל תזמין. עברתי שבת, רק בורא עולם יודע. במוצא שהגעתי לדוקטור, פתח לי מה שהיה שם, אמר לי, אתה לא מבין מה יש לך שם. ואומר, לא הייתי בחיים דבר כזה. בגלל שלא היה ניקיון בשורש, הסתימה היפה, הקבלה הטובה לא עזרה. תקבל מה שאתה רוצה, תנקה את השורש. יש לך בעיה עם פריצות, יש לך בעיה עם אישה שאתה חי איתה. אתה עובר איסורי דאורייתא הכי חמורים שיש. אבל הרב, אני מניח תפילין, זה לא יעזור. אני שומר על זה שבת, לא יעזור. אני בא לשיעורי תורה, לא יעזור. השורש רקוב. אתה חי עם אישה בנידה, נשמה יקרה, מה תוצנס לך? אתה אוהב אותה כל כך, תחתן איתה. לא, אני עדיין בספק, איך לא תהיה בספק, גבר? הכל החיים שלך זה ספקות הרי. אתה כולך טומאה שאני אדם לפפת אותך, אומר רבי שמעון בר יוחאי, הראש שלך אפילו, המחשבה לא נמצאת אצלך. תתנתק, תנקה את השורש, תגיד לה תשמעי,
לבנת, סמדר, סמדי, יעל, צליל, כל מיני שמות מצחיקים שם. שמי גברת, לכי הבית, תקשרי אליי, עוד 40 יום, נראה מה עושים. מה, אתה רציני, אני רציני, היא קצת תבכה, תגיד לי איזה בסדר, הבחיות האלו, הלוואי ויהיה לך כפרת עוונות, על פעם אחת שהפלת אותי. לכי הבית, דברי עוד 40 יום. תהיה גבר, נו גבר, תעשה, ואז תעמוד מול השם נקי. תגיד השם, הנה. כואב לי, אני בצער, אני רוצה ללכת שמה, בביוף. לא עושה. למענך השם, עכשיו תקבל שעה תורה. עכשיו עוד השבת, אתה תראה איזה אור יהיה לך. למה? אתה מנקה את השורשים. ואתה תראה אחרי 40, אם זאת שלך, זה יבוא לצד הכי יפה שיש. ואם היא לא שלך, אתה תראה את זה. והשם ישלח לך את שלך, כי ניקטע. עשה מה עשה? לקחת מחלת על נשיו. לא ניקה את השורשים. אתה לא מנקה את השורשים, נשמה יקרה, אתה לא יכול לצעות קדימה. אי אפשר לאדם להתקדם לשום מקום. אבל כשבן אדם מנקה, כשהאדם עומד מול הבורא באמת, גם קשה לו, עומד, השם כמו גבר, תקיף, השם, קשה לי על א' ב' ג' ד', אני חייב לקבל את זה, הבנתי. אני חייב להתנתק מהדבר הרע. אני אתייעץ עם רבך לעשות את זה. אני אתפלל, אני אלחם, אני אנקה. אני אנקה. תראה, גם לנוח היה את הכוח הזה, וגם לאברהם. לנוח לא היה את הכוח השני, אבל את הכוח הראשון להיות צדיק היה לו. הוא האמין בעצמו. חבר'ה, נוח יכל להימשך אחרי בני דורו, ולהיות כמוהם. הוא לא היה. כי הוא האמין בתורה. הוא האמין במצוות, לכן הוא נקרא צדיק. לא מושלם, אבל צדיק. אברהם, שני כוחות היו בו. אומר מורנו הרב, אם באמת זה כך, נשאל שאלה, מה יותר קשה? ניסיון של אברהם אבינו, באור כסדים, נמרוד אמר לו, אחרי ויכוח של חודש, תשמע, תשמע, גבר, לא רוצים לשמוע יותר שום מילה. למה? אומר המדרש, עוד כמה מילים, גם נמרוד היה עושה תשובה. אמר לו, תשמע, עצור. אתה אומר שאלוקים שהיית לעולם, אחרי על הכל, בוא נראה. הוא אחרי גם על האש, נכון? בוא נזוג אותך לאש. אם נשרפת, האלוקים שלך לא חזק. אם אתה חי, אלוקים שלך טוב. מסכים או לא מסכים, אברהם יכל גם לא להסכים. מה אמר אברהם? תשליך. מה זה תשליך? בעולם לא דיבר עם אברהם, אבינו באוזן, אמר, אל תדאג, והכל מסודר, גבר. זוג אותו לאש, אני מצא לך את האש. עכשיו המסגנים של עמקו. תשליך! זה היה ניסיון מפחיד, והשליחו אותו לאש. הוא עמד בזה. יש ניסיון של פרשת שבוע הזאת, שתבוא לנו לטובה. ניסיון שכזה כזה קטנצ'יק. ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך, מולדתך עם בית אביך על הארץ אשר אראך. זה ניסיון, חבר'ה? אומר רבי יהושע פינטו, מה הניסיון? מה הניסיון, חבר'ה? מה השם אומר לו? תשמע, גבר, פה בתל אביב, אתה רואה? אין לך ברכה, נכון? אברהם באמת אומר לשם, אין לי ברכה. מצב על הפנים, עניות. תשמע, תעבור עכשיו מתל אביב לאשדוד, לך לך, לאשדוד, שם יהיה ברכה, אני מבטיח. אומר לו השם לאברהם, אברהם, אתה רוצה ילדים, נכון? יש ילדים, אומר לו, לא, אין. תשמע, תשמע, מעביר אותך לאשדוד, אתה מקבל ילד. תשמע, פה לא מכירים אותך כל כך. אתה לא מפיץ מספיק תורה. בוא באשדוד. הגדלה שמך. אומר רבי יהושע הצדיק, מה הניסיון בפרשה? זה ניסיון? זה ניסיון? מה? איזה ניסיון יש פה? ועוד חזל מה אומרים? שהניסיון הזה יותר גדול מהניסיון של זריקת האש. איך אתה יכול להסביר את זה? איך אתה יכול להסביר את זה, צדיק? איך חכמנו הקדושים קוראים לזה ניסיון, אחד מעשרה ניסיון, אתה לא מבין מה ניסיון. אני אומר לך, תשמע, המצב שלך פה על הפנים את הלב, נכון? מלכם אתה? 35. מה קורה עם שידוחים? כבוד הרב, נפגשתי עם 69 בנות. מה יצא מהם? רק מכות, לא יצא כלום. אני אומר לך, תשמע, נשמע, המצב שלך על הפנים, נכון? תשמע, מסתדר לך אישה, אין דברים כאלו בעולם. תעבור לאשקלון, קבל אישה, חבל על הזמן. איפה אתה גר היום פה? בשכירות, נכון? בוא קבל ברנע. בברנע, וילה, 500 מטר רבוע. באיזה אוטו אתה נוסע פה היום? יונדאי, סוסית על 2, יונדאי. בוא שמה, מרצדס. אתה עובר איתי או לא עובר? עובר או לא עובר? אם זה אמיתי, אתה עכשיו עובר. מה זה עובר? אתה רץ, ברגל אתה רץ. תביא בחורה, בוא נח. תביא מרצדס, תביא וילה, מי לא יקום מלך? זה מה שהשם אומר לאברהם. קום, פה על הפנים, בוא תקבל שם הכל. זה ניסיון. וחז"ל אומרים שלאברהם היה קשה פה. יעני היה יותר קל לו לקפוץ לאש. אז מה הניסיון? מה הניסיון? איזה ניסיון? אני לא מבין את הפסוקים. ספר לי זה בתור סיפור, גבר, הכל בסדר, נו.
רק תאמר לי שזה לא ניסיון, נשמה. לא, לא, זה ניסיון קשה, זה ניסיון. תגיד לי, אחיית יצחק, זה הניסיון, סבבה. באדם קיבל ילד בגיל 100, עכשיו הילד בן 37, עברה 137, קח את הילד, שחט אותו, בסדר, הבנו, ניסיון גדול. פה מה הניסיון, מה הניסיון? איזה ניסיון? הכל סבבה, גבר. בוא נלך. אומר מורנו הרב הצדיק, דבר אמיתי ועצומי שעובד את השם יודע בדיוק כמה זה אמת. אומר מורנו הרב, הרבה אנשים בחיים שהיו רשעים כל החיים, 40-50 שנה, דרכים לא דרכים, גויות, נשים, נידות, בלגן, חיולי שבת, סמים, עולים, יורדים, שתיים הרבה כסף, לא סופרים אף אחד, אתם מכירים את החבר'ה האלה. The good guys, בארבע מרכאות. Good guys, גימטריה, כף הקלע. סתם, לא יודע, סתם. The good guys, ברוך אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אלו הגוד גייז, הטובים, במרכאות, הם יהיו טובים בעזרת השם. אלו הטובים, אלו במרכאות, חבר'ה, אתם מכירים את הסחורה. אנשים מהסוג הזה, הכי מכירים, איזה סוג עבודה אתה יכול לעשות איתם? כל דבר שאתה אומר לו, וזה יצחק לך בפנים. לימי יש לו הכל, כביכול. יש לו פה בית, יש לו פה כמה בתים, נכסים, אני אגיד לך, נשמה, אם הוא עדין, אגיד לך, תשמע, אני מכבד אותך. זה נשמה, אני עכשיו עובד. תחזור אליי עוד 3 שנים, כל בסדר. הוא לא יזרום איתך אפילו, אפילו בכיוון. אבל קרה מצב שהביאו אותו לצד גדול. גדול! הרי הקדוש, מורנו הרב, הוא התחבר חזק. הרב דיבר איתו, בירר אותו, בירר אותו, התברר, התברר, ראה את האמת מולו. שבוע, שבועיים, חודש עובר, זה גם יהודי, יש לו ניצוץ עמוק, נדלק לו הניצוץ, הוא יעמוד מול הצדיק ויבכה. באותו רגע שהוא בוחר, רוצה להשתנות. רוצה לעשות תשובה. חטאתי, עביתי לשם, מבין מה עשה. 50 שנה כל העבירות עבר. נו, מה אתה רוצה? יאמר לצדיק, אותו אדם, אני רוצה הרב להיות כך, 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 לחזור, עשת הכל. אבל הרב, עוד דבר אני רוצה להגיד לך. עכשיו שאני לידך, עכשיו שאני ליד האור, ליד האמת, אני רוצה להיות צדיק כסוד עולם בתוך השיעור תורה עכשיו בתל אביב. אבל הרב, אחרי זה אתה נוסע לאשקלון, נכון? אני יוצא החוצה, אני נכנס לאוטו, מקבל את ההודעה בוואטסאפ, 180 מאות אני מסתובב. אני מניע את האוטו במקום שמאל, אני לוקח ימינה. שתי שים את האוטו בצד ימין, מחכה איזה מישהי ושם נגמר הסיפור. ככה זה כל הרשעים. הרשעים נמצאים במצב כזה, שגם כשהם יודעים את ריבונם, יודעים את האלוקים, הוא התקרב לצדיק, הוא בא לארי הקדוש, בסדר? הוא בא לבבא סאלי, בסדר? ראה ניסים, הוא בוכה! זה הניצוץ היהודי שלו. הוא בוכה, מה בוכה? אני רוצה להיות צדיק! באותו רגע זה אמת, חבר'ה, זה לא שקל. אבל כמה זמן זה מחזיק? שעתיים. במקרה הטוב יומיים. אחרי יומיים לאן הוא חוזר? לברנג'ה, נגמר. למה? הוא בברנג'ה 40-50 שנה, איך תוציא אותו משם? אומר הארי הקדוש, אותם רשעים יותר קל להם, שימו לב, למות, באותו רגע של התעוררות, על קידוש השם. למות! קח אותי למוות, אני עכשיו מת על השם. מאשר לחיות עוד 40 שנה בדרך שלנו. את זה אני לא מסוגל. יותר קל, אומר רבי יושיהו, למות על קידוש השם, מאשר לחיות על קידוש השם. זה כל אחד יודע את זה פה. אתה תתקרב לשם מתברך, יש לך התמודדויות עכשיו, בחוץ. עם עיניים, עם בחורות, עם לשון הרע, עם גזל, עם שבת, עם כל מיני דודות, עם עליות, עם ירידות, כן יעשה, לא יעשה, הנה היא באה, סנן אותה, לא יסנן, יהיה בבית, לא יהיה, הולך לאירוע משפחתי, כן ילך, לא ילך, מעורב, לא מעורב. אני אשאל את הרבת השאלה, אם יגיד לי לא, אני אתבאס, אני לא אשאל אותו בכלל. ניסיונות מפה ללפלן. לחיות על קידוש השם, בוא נראה אותך. אני לא מסוגל. אני הרב, אני בכיתי עכשיו הכל, קח מני עכשיו 100,000, קח! אבל עזוב אותי. אני מכיר את עצמי. אני לא יכול לעמוד בכלום. נמצא אחים יקרים, אצל הרשע יותר קל למות על קידוש השם, מאשר לחיות על קידוש השם. כי לחיות על קידוש השם, חבר'ה, זה צריך יום יום להיות מחובר באינפוזיה, לצדיק, לתורה, לדרך השם, בתוך העולם שלנו שהמגנט הוא הפוך. הרי העולם הזה סוחב אותך תמיד לצד השני. עכשיו תחיה בתוך העולם הזה ותקדש את החומר. ומתוך העולם הזה, ומתוך הטלפונים, ומתוך כל הבלגן הזה, תביא את עצמך לשם. בוא נראה אותך. אם אתה עושה כך, תדע, אתה צדיק יסוד עולם לא פחות מרבי שמעון בר יוחאי בדורו. אתה מסוגל לעשות? קשה. אברהם אבינו, כשעמד מול אור כסדים,
מה הניסיון היה? להיזרק לאש או לא להיזרק? אצל אברהם זה היה כזה קטן. אתה רואה? ככה. מה הבעיה? אני? כולי אמונה. מה אתה אומר? להיזרק או להיזרק? למען השם זרוקתי עכשיו לאש. הוא לא רואה את זה בכלל. אבל כשבא בורא עולם ואומר לו, תשמע צדיק, לך לך מארצך, מולדתך, בית אביך, לאן? אל הארץ אשר אראך. לאן אני הולך? מה יהיה? הדברים לא ברורים. איך שמה יהיה? איך הרוחניות תהיה? איך עבודת השם? איך אני אהיה בורא עולם? איך אני אסגור פה את כל העניינים? איך אני אומר סלמת לכל החברים? ואני אלך לשם. כן יהיה, לא יהיה. איזה סוג התמודדות תהיה איתי עכשיו בחיים, אומר הרב. אני רגיל לעבוד את השם מטבח בדרך מסוימת, אתה משנה את הדרכים. תראה, בן אדם שעובד את השם תחת ניסיונות תדיר. בואו ניקח אחת כזה, בסדר? נגיד, יש פה בחורה 10 שנים, כולה בניסיונות. מחמת שהיא 10 שנים בניסיונות, 10 שנים בניסיונות, המציאות שלה שיש לה כבר כלים של סוג עבודה מסוימת, שהיא כבר מכירה את העבודה. היא יודעת, פה ככה, אז בוכים בלילה, זה יסתדר לי, כי כבר גילה. עוד הפעם קיבלה פצצות מההורים שלה, 10 שנים פצצות עם ההורים שלה. אני אומר עוד פעם את הראש, שלח להם פרחים, זה יסתדר. פיתרו אותם עבודה, כבר פיתרו אותם 200 עבודות. אז היא תקרא שיר השירים ויחזירו אותה. היא מכירה את המהלך. היא קמה יומיים בדיכאון, אז היא תיסע לכותל המערבי, כי רק שם יורד לה דיכאון. היא מכירה את הדרך, את העבודה היא מכירה. סוג העבודה שלה זה הסוג. אם תיקח אותה עכשיו, תוציא אותה מהסוג של העבודה הזאת, יגיד לה בור עולם, עכשיו בוא תעבדי אותי במקום אחר. יהיה לה קשה מאוד. אפילו שהדבר יהיה יותר טוב. כך אדם חייל מרינס, 10 שנים. במרינס. שים אותו באפסנאות, מה קורה לו? הוא מת. אבל במרינס אתה הזה, בסכנות, אתה ביערות, בלגן, עניינים, מלכודות, בטיח, רימונים, צריך לרדת. אבל הוא חי את זה. אני רגיל. אני רגיל לבוא לדרוש. אני רגיל לבוא שאנשים מתווכחים איתי. אני חי את זה, מזה אני חי. תוריתי מזה. מה אתה אומר, אני חי, הם כולם חזרו בתשובה. איזה דיכאון. מה היא, אחי? רוני, אתה עושה משהו. רבי חיים לכם לבוא, כולם בתשובה כבר. מה בתשובה? כולם יהיו כמוך. מה זאת אומרת? אין איזה מישהו זרוק ברחוב? לא, רבי חיים, אין. מה קורה באותו רגע? באותו רגע, רוני מקבל ניתוק ואני שולח לו אנשים. תן לעבוד. איך אני יכול לעבוד? אם אני יכול לעבוד? שיש. אתה מבין את המהלך? מה השם אומר לאברהם אבינו? אתה היית במקום הזה, היה לך על הפנים, כן, יש ילדים, לא. אז כל זה היה בוכה. בוא נתרגל. הצער נהיה מתוק. לא היה לו כסף. כל הזמן היה מקיף אצל אנשים, מחזיר מפה, קובינה מהרו, וזה, תשמע, תחזיר לי, תביא לי. אני אעשה פה שיעור תורה, תמחי 1,000 שקל, בוא נלך, בוא... הוא רגיל, זה הדרך! מה אומר לו השם? עכשיו גן עדן. אני מעביר אותך מקום, יש ילדים, יש פרנסה, יש הכל. הוא אומר אברהם, לא, לא רוצה את זה. בוא נמה שלך. אני לא רוצה, למה? אני פוחד. מה אתה פוחד? לאבד את הקשר עם אלוקים. זה הניסיון. תעביר אותי מה שאתה רוצה, גבר. אבל אל תגיד לי שאני קם בבוקר ואין לי קשר עם אלוקים. אתה רוצה להביא לי הכל? לא רוצה. תגיד לי מה אתה דפוק? אני אצלי, אצל אברהם אבינו, הקשר עם האלוקים, זה הדבר החשוב ביותר בעולם. אם תביא לי את הכל, איבדתי את הקשר. אני רגיל הרי כל יום לבכות על הפרנס. אני רגיל כל יום לבכות על הילד. אני רגיל כל יום להתמודד עם התמודדות של החיים. אני חי את זה ורגיל לזה. אם אתה תיתן לי ישועות, זה כבר לא ישועה, נשמה יקרה, איזה ישועה זה? זה כמו הנחש. מה הכללה של הנחש הייתה? מה הכללה? על גחונך תלך, ואפר תאכל כל ימי חייך. אומרת הגמרא, שהמציא לו הקדוש ברוך הוא לנחש את המזונות שלו כאפר. הנחש לא אוכל אפר, חבר'ה. הפשט, שכמו שהאפר מצוי בכל מקום, אתה בחיים לא יחסר לך פרנסה, לעולם! בוא נה, זה ברכה. אומרת הגמרא, זה הכללה הקשה ביותר בעולם. למה? אומר בורא עולם, כל העולם צריך אותי. הכפירים שואגים לטרף ולבקש מאל אוכלם. הארי הרעב בג'ונגל, הוא קם בדרום אסיה על הסובחי, אומר, זה לא עסק, שבועיים כבר לא אכלתי. מצב על הפנים. מסתכל על הלוויה, רעבים כולם. הוא הולך לאיזה מקום, מרים את הראש, מתחיל לשאוג, שאגות. מה הוא רוצה? הוא מתפלל. מה זה שואג? ככה הוא מתפלל, גבר. הוא מתפלל! השם שלח משהו, אני גמור. תביא זה יעלה משהו. תביא אותה, צולעת, לא צולעת, תביא משהו. הוא מתפלל, השם שולח יעלה. היא באה לשתות,
מדבר עם החבר'ה, שולח להם הודעה ב-SMS, כל העריות מתעוררים, עושים לטמבוש הידוע, הוא מתחיל לפתח עליה כמו ריצה, יותר מהירה ממנו, אבל הם כבר באמבוש עליה, מורידים אותה, מתחלקים. גמר, סבבה, חזר לזולה, נרגיל רגליהם למעלה, לביאה עושה את הכל, מהשן בנרגילה, הכל. זה הרכב. כל פעם שהוא נתקע, מה הוא עושה? הוא שואג. שואג! היו ילדים קטנים, אמרו לנו, הוא שואג, הוא מפחיד תייר, הוא לא מפחיד אף אחד. הוא שואג, הוא מתפלל. גם הדגים מתפללים. הדגים, כל הזמן הם... כל הזמן בתפילות, תודה רבה השם, או בדועה ותפילה. זה הדגים. כולם מתפללים. בה הם צריכים, ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. פותח את הדרך המסביע לכל חי רצון. כל אחד לפי רצונו. פלל תקבל. הנחש, מה אמר לו השם? הכל טוב, אתה לא צריך כלום. הנחש אף פעם נתקע. אין לו מציאות את הנחש שהוא אהב. אין מציאות. המזונות כמו עפר. זה הכללה. מה הכללה? אומר בעולם, אל תהיה איתי בקשר, גבר. הבנת? סע. הרשעים בחוץ, אתם מכירים אותם? כן, יש להם הכל, נכון? כן, זה כללה. למה הכללה? גם אתה רוצה קשר איתי, אני לא רוצה איתך. אל תדאג, היחטה תגיע עד אליך. במכרז, כולם ישימו כסף, רק אתה תביא את היחטה. אתה אומר, זה פונקציונר הבן אדם הזה. כסף הולך לכסף? כן. הבנק עובד איתו. ראש העיר, זה דוד שלו. הלאה, בואו נתקדם. פה כולם רוצים לקחת פה את המגדל הזה, פה ממול. כמה עולה המגדל? רבי חיים, 180 מיליון. בא השיר הזה, שם 120 לקח. איך? פונקציונר? לא. השם אומר לו, אתה כמו הנחש. קח ולך. אל תבוא אליי. אבל אתה היה מסכן, אתה רוצה משהו, זורקים אותך מקום למקום. אז אתה חוזר עוד הפעם לתפילה. ועוד הפעם, ועוד הפעם. זה אהבה. זה קשר. בורא עולם רוצה קשר איתכם. לכן מה הוא עושה לכם? מצמצם אתכם. נותן לך פצצות. אתה קם, אתה אומר, מה, הייתי בטוח שיהיה לי ישוע, וואלה, חודש וחצי התפעלתי על המשפט הזה, נכנס למשפט, אתה יורים אותך. אתה יוצא החוצה ואומר, יאללה. באים אנשים בחוץ ואומרים לך, מה אתה עם הכיפה שלך, עם הבטיח שלך, עזב אתה, מה אתה, אתה גמור אתה. תכנסת אותו שחת הבוכה, או מתקשר לך, עורך דין ואומר לך, מה עם ה-20,000 שקל? אתה מנתק, אתה יודע מה לעשות. ואז איך אתה גומר את היום? פה, בחוף, בשדה, אתה בוכה לשם. הוא אומר, השם, זה מה רציתי, כפרה עליך. תפילות. קשר. סדר לך את זה, מפה, משם, תיק, זה יסתדר. איך שלא יהיה. אבל הוא יורה עליך. היריות, תדע, זה הקרבה הגדולה ביותר. אברהם רצה יריות כל החיים. בא הקדוש ברוך הוא פרשת שבוע, מה אמר לו? לך לך. אמר לו, לא, רק את זה לא. מה יש לך? קח ילד, קח כסף, קח הכל, לא, לא רוצה. מה לא רוצה? אתה מתפעל על זה, תשאיר אותי באותו מהלך. למה? הכל כפרה עליך. רק לא רוצה לאבד את הקשר. את הקשר עם השם. אברהם לא מוכן לאבד את הקשר עם הבורא. ריבונו של עולם, תעביר אותי איזה מסלול שאתה רוצה בחיים. רק תן לי להיות איתך כל הדרך. תן לי להיות איתך. בגלל זה הגמרא אומרת, שעם ישראל יפנה ביאת משיח צדקנו, הקדוש ברוך הוא, במילים שלכם, מרסק את כולנו. ניסיונות, בעיות, את מתחזקת, נהיה יותר בעיות. עוד חיזוק, כולם באים עליך. עוד יותר, אמא שלך אומרת לך, צא מהבית. אתה אומר, מה הולך פה? אתה עומד בחוץ עם תהילים, אתה אומר, ריבונו של עולם. לפני חודשיים הייתי פה בחוץ, עם סיגריה ארוכה. כולם קיבלו אותי בחיוכים. סדרו לי עבודות הכל. עכשיו אני מציעים אם זרקו אותי. זה הדרך, אבל אתה... זה לא זרקו אותך, זה רק בעולם הנדמה לי נראה לך זרקו אותך. בעולם על צד ימין שלך. רק פתח את העיניים וראה. השם איתך. השם צילך על יד ימיניך. השם איתך, נשמה. מה אתה מתבלבל? רק מה עושה בעולם? נקה לך את השורשים, גבר. עושה לך מבנה טוב, מחבר אותך לאן שצריך. מחר מחתיים יקראו לך למעלה, נשמה יקרה, תדע, אין מה לעשות. בסוף קוראים לכולם. אתה תוכל לעמוד עם ראש למעלה. יהיה לך חלוקה דרבנן טוב. חלוק לנשמה של מצוות, מאיר, מזריח את העולם. אתה תגיד להשם, אח, השם, וואי, זה הישועה של החיים, הקפה, איזו ישועה, אני רואה אותה עכשיו בגן עדן. יאללה, וזה פה שקיבלתי את הביזיון של החיים מול כולם, בוא, זה ישועות של החיים. ופה עם הכסף, יאללה, ופה נתת לי את הכסף. וואללה, חבדת את הכסף, היית ממשיך איתי בלי כסף. כי כשבן אדם רואה בסוף את הישועה שהאלוקים עושה איתו, הוא מצטער בכלל למה השם שמע אותו בא' לב' וג', שאם לא היה שומע, היה עוד יותר טוב. זה ניסיון האמונה.
זה אברהם אבינו. כל הניסיונות שבעולם הבן אדם הזה עבר, חבר'ה, תמיד עם הראש למעלה, תמיד עם הלב לשם. הוא הולך לוקח את הבן שלו, בן אדם מ-137, להכות אותו על גבי המזבח, זה לא בשכל, עזוב אותנו, מה זה הסיפורים האלו, הבן? כל הדרך מדבר איתו, אל תדאג, הבן אומר לו, תשמע, אבא, לא יודע, הכל פה סבבה, אולי נולכים, כי קורבן, אבל איפה העזים? איפה הקורבן? תשמע, יצחק, נשמע, אלוהים יראה לו עשה לעולה, בני. תבין לבד. מה זאת אומרת, אבא, מה קורה? לא, בשורות טובות. בואו נתקדם, הכל בסדר. בדיור הוא מבין כבר. אבא, הבנתי את הרעיון. זה אני, נכון? כן. אה, כן? יצחק מתעורר. נעזר בגבורה, יצחק. אבא, תשמע, עשה טובה. אני רוצה לצאת חלק, גלת כשר, נקי, בלי סרחות. קשור אותי עדיין בגליים אחורה. ולא, מה, מה אתה, מה אתה פוחד? לא, לא פוחד, אני פוחד שמהנפש, אומר לו, היא חצופה, הגוף חצוף, שלא יתנגד, אתה מבין? קשור אותי, שהשחיטה תצא. מה הולך פה? אבא, לסבוח בן. יש דבר כזה בעולם? לא ניסיון של דקה, שלוש שמים הניסיון הזה היה. מה הולכים בדרך? והכתוב מעיד שאברהם לא היה לו הרהור בלב של שנייה על הבורא. שנייה, כלום. עד היום, חבר'ה, אתם ניצלים בכל ראש השנה, מכוח מה? עקדת יצחק. לפני שאתם תוקעים בשופר, אתם שרים עוקד והנעקד והמזבח. מזכירים את עקדתו של יצחק אבינו עליו השלום. כאילו יפרוץ עבור ומונח על גבי המזבח תמיד, מרחם עליך, השם מזכות יצחק. אבל זה היה פעם! אבל זה היה מושלם! מה זה פעם? זה עומד מול השם ככה. ניסיון מפחיד! גם הבן וגם האבא. אברהם עמד בו. הגיע עד הניסיון, שם עליו את הסכין, כבר שחט, השמע לך בא, אל שחט לך לנער, יצאו מהניסיון, הכל היה בסדר. חוזרים הבית, אברהם בשיא השמחה, צריך לקבל בלונים! נכנס מה? שרה על הרצפה מתה. בכבוד, איך אתה מגיב? אתה יכול להגיד בכלל. אתה לקרוא את זה, אתה מתעצבן שאתה קורא. אתה אומר למה זה קרה לשרה. עכשיו עוד בניסיון, שחרר את הבן שלו. חוזר הביתה. אשתו מה? מתה. ואיזה ביזיון. לא רק שהיא מתה, הוא מקבל את זה באהבה. רוצה לקבור אותה, אין לו מקום לקבור אותה. איזה ביזיון. לקבור אותה. אין מקום. אתה רוצה לקבור אותה? מה אתה רוצה? מערת המכפלה? כן. תביא 400 כסף. שקל עובר לסוחר. זה סכום, תגיד, כמו 4 מיליון. בינינו, על חירבה. הרי היה שם עפרון החיתי. הוא לא ידע ששם המקום הזה זה מערת המכפלה, זה פתח גן עדן. זה הכל היה כמו חירבה. תביא לי 4 מיליון על השטח. שטח לא שווה בכסף שלנו של היום, 10,000 שקל. אברהם אבינו אומר, לא קרה כלום. קח את כל מה שיש. בבקשה. ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה, כף קטנה. בחר עליה קצת. קטנה את הכבוד בבכי, בחר קצת. למה מה? מה זה, כל מה שהשם עושה לטוב העוס. זה הכי טוב. תשבר קצת, אברהם. תשבר אתה. אני לא נשבר. שבל קצת, תתלונן, תגיד משהו. אתה הרב הבטיח לך כמה מילים פה, ולא יצא לפה, אתה כולך תלונות. אין לך את התפילין שבוע, לא הלך כמו מצליח ללכת, אנחנו מתייאשים. תראה מה אברהם זרה בנו, חבר'ה. תראו מה הצדיקים זרו בנו, מה זה אברהם אבינו, מה זה יצחק, מה זה יעקב. השתבח שם עולד, איזה תורה מפוארה, איזה אור, איזה קדושה, איזה עוצמה. אבל אם אתה רוצה נשמה יקרה שלך, יהיה את הכוח. אם את רוצה שלך יהיה את הכוח לעבור את העולם הזה נכון, חייב האדם להיות מקושר בבוראו. רב נחמן מברסלב אומר, זכותו דגן באדום ועד כל עם ישראל, אומר רב נחמן מברסלב, לא מספיק שאדם מתקשר בתורה. תורה זה נקודת המרכז, חבר'ה, התורה. אתם שומעים עכשיו מוסר, מחזק אתכם. תורה לא מספיק. צריך, אומר רב נחמן מברסלב, להתקשר בתורה ובצדיק. כי הצדיק הוא כמו ממוצע בינו לבין הבורא. הצדיק, כשאתה מקושר בו, יש לו כוח. תמיד כשעומד מולך משהו, כשמשהו מפריע בעולמות, הוא מסיר את זה, הוא מקרב אותך. צריך גם את הנקודה של הצדיק, וגם את הנקודה של התורה. זאת שרשרת. משה קיבל תורה מסיני, מסרה ליהושע. ליהושע, לזקנים. זקנים, אנשי כנסת הגדולה. זה עבר מדור לדור, חייב שיהיה תמיד רב ותלמיד, רב ותלמיד, רב ותלמיד, רב ותלמיד, ואז יש לאדם את הקשר. הוא לא מתבלבל, הוא יכול לעבור את הכל ביחד. אם יש לאדם על יד ימין את התורה, על יד שמאל את הצדיק, ויש לו חיבור אמיתי, לא משנה מה השם יעביר אותך. אני עוד לא חזרתי עם מורנו הרב, הייתי אצל הרב הצדיק. זכותו דגן בעדינו, השם תן לו רפואה שלמה, איזה שמחה, איזה אור, בזמן של סוכות, זכיתי, אני ניסיון גדול ללכת.
מי ילך, סוכות, אולי הילדים, משפחה, הלכתי. חסד השם. איזה הארת פנים, איזה קרבה, איזה תורות, איזה מתיקות. איזה גן עדן, אין דברים כאלה בעולם. זאתו ברוך השם להשקיע בשמחה עצומה וזה, ואז בא הגונג הגדול. משפט, תח, עם הישיבה, בלגן. שכנים, עשו לנו בלגן בישיבה, הישיבה שלנו זה וילה, בשכונה הכי יוקרתית באשקלון. 50 מטר מקו המים. אנחנו משפטים לגבי הארוכים. איך שנחתתי, יום למחרת, אפילו ידעתי. היה משפט. לא הלכתי, כי לא ידעתי. אז דחו את זה ליום אחרי, ואז שלחו לי שוטרים מהבית לעצור אותי. אני קם בבוקר, כשאתי עומד לשתי שוטרים, מוציאו אתכם, יוצא אחוז, אני רוצה שוטרים. תתלווה אלינו, שמה. אני אתלווה אליכם, אתה תלווה אליי. ככה זה צריך להיות. אדוני, שמה, אמרתו, שמה, אתה נחת לתפילין אתה? אמר לי, אני? תראו, כן. נחת? אמר לי, את האמת, הנחתי. תראו, הכל בסדר. ואתה אמרתי לו, איך קוראים? ראיתי כתוב לוי שם. לוי נחת לתפילין, אומר לי, לא. אתה הולך לתפילין? אתה רוצה שנבוא איתך? בוא תניח תפילין. לא, אני לא יכול לניח תפילין, אני באמצע תפקיד. אתה יודע, זה תפקיד, גבר. זה התפקיד, תניח תפילין! ויכוחים, עניינים. השם ירחם. בסוף לקחו אותי. לקחו אותי, אחי היקר. עמדתם, זכיתם, לקחתם דק שמן, בוא נלך. לקחו אותי. שמו אותי שם, קוראים לזה, במקום של הרחמנא ליצלן, שמצילנו, בית משפט עליק. עמד מולי איזה אחד, השם ישמור ויציל. לא ראיתם דבר כזה בחיים שלכם. יורה עליי, תתח, אתם תח, אתם בום, תק. אתה עובר על החוק, אתה זה, תק, דוחות, טובה, פה, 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 השופט. זורם איתו חופשי. קיצורו של עניין, 3 שעות של ביזיונות שלא חלמת. מ-12 בצהריים עד 3. אחרי 3 שעות, עכשיו אתה קולט שגם אתה רוצה לומר משהו? משחק מחור, אתה כאילו, תכף אתה נהיה חיים יאללה, אתה רואה? קח אותי בפרופיל, גבר. אתם מבינים את הראש כבר. זה המדינה הכי... בבוסטים נגד התורה, אתה מבין? ועוד אתה כאילו בא לשכונה הכי יפה באשקלון, ואתה נותן תורה. מה, אתה מטורף? אתה יכול חס ושלום, אומר לי השופט, לזכות את כל הנמצאים בגן עדן. אני לא יודע שזה יקרה. כולם חייבים לרדת לכף הקלע. בסדר, מה? ועוד השופט, מה אתה רוצה שיהיה? נתן לי דוח. תוך 7 ימים, 100,000 שקל. 100,000 שקל. רוני, הרגשתי, גם ככה לא שימתי לבחים שלי חודשיים מזכורת. הרגשתי כמו פצצה, יורדת עליי, אחי. הוא אומר לי, ועל כל יום, שאתה, שמע, שאתה מפעיל את המקום לבית תפילה ותורה, 5,000 שקל דוח. הוא סגר את הישיבה, רוני. שמע, אחי, כן. אתה אומר לי, תלמידים, התלמידים, אתה יודע מה אני עובר שלושה ימים האלה? תקירות מלמעלה עד למטה. קשר לרב, הרב בטלפון בכה. אמר לי, רבי חיים, ממשלת זדון, אמרתי לך, כל החיים לא שמעת לי, רבי חיים. אמרתי לך, בוא תהיה בחוץ לארץ, אני אעשה אותך מלך. כמה שרים אותך, אמר לי, בתל אביב, במקומות? 200, 300 פה. בוא נעשה אותך בחוץ לארץ, אמר לי. אלפים תביא אנשים. הרב כל הזמן דיבר איתי, אני יודע שהרב רוצה כל הזמן להעביר אותי. רבי חיים, מה תעשה? מה? 3 ימים, חבר'ה, אין לי יום, אין לי לילה. באתי לפה, בכל... הנה, הוא היה איתי בדרך. אספר לכם, הצדיק. טלפון עם בלגן, נחצים, צריך לארגן 100,000. בסוף, נחרץ העניינים, זה שתובע, המרכזי שעומד מולי, אמר לי, תבוא אליי, אבא, אני רוצה לדבר איתך. באתי אליו הבית, אמר לי, מוכנס לך עסקה. אמרתי לו, מה? אמר לי, אתה רואה שהכל אצלי, נכון? אני תופס אותך, לא רוצה להגיד מאיפה, ככה אמר לי. אמרתי לו, נו, מה אתה רוצה? אמר לי, אתה צריך לסגור את המקום, לעוף. השופט התיר לך שהווילה תהיה מקום ללינה. משפחה, זהו. פנה את הבית כנסת, פנה את השלישה מפעילות של החיים. פנה את הכל. ואם לא פינת, כל יום 5,000. חבר. מה אתה אומר? אני מוכן, אומר לי, לעמוד מול הבית משפט, לומר שיקעתי לפשרה איתך. מה הפשרה? תן לי פה התחייבות דרך עורך דין. 8 חודשים, אתה אף מפה. יש לי פה 6 כללים, א', ב', ג', אין חנייה, אין מכוניות, אין פעילות כזאת, טה-טה-טה-טה-טה, לא משנה. תחתום לי על הכל, אצל עורך דין, עכשיו, ותביא לי 100,000 בצ'ק בנקאי. 100,000 צ'ק בנקאי, שאם אתה לא מפנה תוך 8 חודש,
אני לוקח את 100,000. 100 יבוא בעזרת השם, 10. זה המתות שאני נמצא פה. אני 3 ימים עם הרב כל היום. הרב אומר, אני בצער, עכשיו הרב, קשר אליי, בדרך. אני לא יושם בלילה, אמר לי, בגלל הישיבה. אסרו שהישיבה תסגר יום אחד, רבי חיים. מה תעשה, איך אתה... מצור, אחי. מצור, בזמן הגטאות של אנטיוכוס. זה המציאות. נו, מה נעשה עכשיו? אושיע את עמך, וברך את נחלתך, איי, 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 מורה, מורה, מורה. אני צריך לחתום על זה. מה אני צריך? אני צריך עזרה. לא מבקש לכם 100,000 צדקה. זה אני צריך לבית המשפט. לא יודע מה אני אעשה עם זה. אני צריך 4 אנשים שיתנו לי 4 צ'קים בנקאיים על סך 25,000, שנמצא במשמרת אצל עורך דין, והם יצטרכו להאמין לי שאני עד 8 חודשים מהיום מפנה את הנכס. כי אם אני לא מפנה, יש לו תפיסה על הצ'ק. זה עמוד במשמרת, ואחרי 8 חודשים, הכסף יחזור אליך, כי זה לא נוגעים בזה, זה בפיקדון. זה מה שאני צריך. אני מנסה לארגן את זה. עכשיו התקשרו אליי בדרך, אמרו לי, מה, לאיזה שיעורים אתה הולך, מה אתה הולך, מה אתה זה, עכשיו תארגן את זה, כי הם צודקים, הרב בלחץ, כולם בלחץ. מה אמרתי להם, אמרו, אני פציעה דשמיה? אמרתי להם, נארגן את זה מתל אביב. מי רוצה לזכות להציל את הישיבה שלנו? אני אומר לו, חותם לו פה, מול ספר תורה, שהוא קונה את העולם הבא שלו. במה? בכסף שלא נלקח. אף קדם, זה כמו ערבות. ויצטרך להאמין לי שאני מפנה את הנכס. כי אני כבר ברוך השם עשיתי משהו מסוים היום ואתמול עם הרב, שעוד 4 חודשים, לא 8, אני כבר הולך. אבל בינתיים, שאני אוכל לשהות במקום ולהמשיך לתת תורה, יש לי כל יום 100 שיעור כזה. תחשבו, כל יום 7-8. יש לי שם 100 תלמידים שעובדים בקדוש ברוך הוא 24 שעות סביב המעגל של השעון, מהבוקר דרך. כדי שאני אוכל לשהות במקום ואני אוכל עדיין להתפלל, ללמוד, לעשות מה שצריך. אתה נותן צ'ק בנקאי? צדיק. 25,000? איך קוראים לך? בן? מה אתה צריך מהקדוש ברוך הוא? תגיד מה שאתה רוצה. זה כבר לא אני, זה בכוח של כל הישיבה עכשיו. אז אני אברך אותך קודם באופן כללי. הנה. זה כסף שחוזר לכבודו, אני לא אקח את הכסף. אתה יודע מה זה? זה הפקדה ב... כאילו צ'ק בנקאי, זה צ'ק, כי בכל... צריך להפקיד אותו שם. אתה מוכן? זה צ'ק שאתה כותב לי, עכשיו נגיד הוא נותן 25, אתה 25? מה, אתה יודע מה זה צ'ק? אני עצמי יודע מה זה גמתי. מה צריך? תסביר לנו. זה נקח מהבן, זה לא עכשיו, זה מוקפא אצלו בחשבון. זה מוקפא. כן, הוא לא יכול לדעת בכסף. תבינו את התמונה, זה לא צ'ק עכשיו שאוקיי, בעשירי לחודש, הבנק ארגן כסף זה כסף שתקף. יכול לתת 25,000, זה כסף, זה כסף שתקף. יכול לתת 25,000, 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 זה כסף שתקף. לכוונה הטובה יפתח השם אוצרו הטוב. אתה יכול, אלון? אני נותן, אבל אני בודק לך. מי עוד ייתן? הרב, אני אין לי בנק לא מבטיח, אבל אני אשתדל לעשות איזה משהו. הרי כמעט לך בנק, איך אתה יכול לתת? אל תדע, כמה? יש שליחים נאמנים.
ויש לך? מזומן, אבל אני מקשיב. מזומן, וזה המזומן הזה יישב שם עד שאני אצא מהישיבה. אתה מוכן? השם, אין לי מה לומר. יש לי פתרון יותר קל, כבוד הרב. מה, מה אתה אומר? אנחנו 50 איש פה. כמה זמן צריך לעבוד הרגן? יש לי עד מחר בלילה לסגור את זה. למה? אני אגיד לך. כי ביום ראשון, אם אני לא הגעתי לפשרה איתו, הצו בית משפט פועל עליי, הם לוקחים את 100,000 ומעיפים אותי מהמקום. אני 3 ימים, הנה, אגיד לך התלמידים שלי. אני 3 ימים, השם יודע מה אני אוכל, השם יודע מה אני יושב. באתי לפה, אני מדבר איתך דברי תורה, זה הכל מסירות נפש של חיים הצדיק, שמאמין במורנו הרב. אני ננס, רחוב על ענק. רבי יהושע פינדו זה הרב שלי, והוא ענק. ואני רחוב עליו. והרב עכשיו ברך אותי, נשמע לכם, הנה. תביא את הטלפון שלי. הרב אמר לי, רבי חיים, זכות זיכוי הרבים, שככה אתה עושה. התחיל ללכת עם הלב, הוא יודע, אמרתי, הרב מופעל עליי לחץ, היום ונורא, כל הגוף אני מרגיש כאבים. זה לא פשוט, אחי. אני קיבלתי שם מסבנג, בוא תבין. הוא רוצה מהעמותה שלי 100,000. על מה? אתה בזלת בית משפט, אומר לי. זה מכל הכיוונים נתנו לי. רק השם גלגל שפתאום אותו אדם שעמד מולי וטבע אותי, כמו נפתח לו קצת הלב, הוא קרא לי הבית של שום ואמר לי, הרב חיים, אני רואה את הצער, הוא עצמו לא האמין שזה יהיה כך, שיתנו לי כזאת סתירה. אני הבנתי, אני מוכן לזרום איתך על 8 חודש, בתנאי שלא תעשה רעש וכו' וכו', תביא לי צ'ק בנק 100,000, אני מפנה את זה עכשיו לבית משפט, הם מקבלים את זה, שהגענו להסדר, הבנת? ואז הבית משפט יוצא מהכיוון. זה יגיד, 2,000 שקל. יש שקל סטטיסטיק של אנשים. אולי יש כאלה שאין להם. עד מחר בערב אני צריך את זה. גם את 2,000 שקל, אני לא לוקח את זה, אני מפקיד את זה. אני מוכן. בואו נעשה קודם כל, הרב, מה כל בן אדם יכול לעשות קודם כל, ואז אחרי זה מה השלמות, שאתה לא שלמות על אנשים. אני מוכן גם על כמובן, הרב. מצדיק, אנחנו אוהבים אתכם, השם ישמור אתכם, ישמח אתכם, ירומם אתכם, תזכו לכל הטוב. רבי חיים, בבקשה, תבקשו מרבי אסי תמיר שישתדל לסדר שנדבר עם ראש העיר מחר בטלפון. אנחנו דואגים מאוד לישיבה וזה מציק לנו ומפריע לנו ומדיר שינה מעינינו. בדבר שלישי, רבי חיים, אנחנו רוצים, אולי שבוע הבא אנחנו נגיד לכם מתי, תיקחו מניין של אנשים ותיסעו לרבי אליעזר פאפו, לפלא יועץ. בינתיים עוד לא, רק תדברו עם 10 אנשים ואנחנו נאמר לכם בסופית מחר. תראה, אני רוצה לשלוח אותך. אוהבים אתכם רבי חיים הצדיק, אתם יקרים לנו, חביבים לנו, זכות זיכוי הרבים וזכות התורה שלנו, תורה שלמדתי בעפי, שאתם עומדים איתה, הקדוש ברוך הוא יעמוד אתכם, ואתם שלום וביתכם שלום וכל אשר לכם שלום. ובעניין השאלה ששלחתם לנו אתמול בלילה, העניין האישי, אנחנו יותר מאוחר ומחר נענה לכם תשובה מסודרת. בשורות טובות, הצלחה, ברכה וישועה מרובה. זה מוסרט, אני לא יכול לומר לך מה היה בית משפט באמת. הכל מוסרט. תוריד הכל מהסרט הזה. חבד את זה.